Down. Nice. Agnelli. He actually got me, Shama. Got contact. Taking hit. יש מישהו מתחתי? אנחנו נפגע בו מפה? איזה טיפשי זה? תראה, אנחנו משחקים נגד קאמן שראית את הקלנטק שלו? בדיחה! אני שם דד סיילנס שאני בא לי מסביב. מניאק שבור, זה אין טוב? שחור הזה, כמו שראיתי אותו. נייס. ארמור בוקס, הגופה שלהם.